היום אני ושנקל הולכים ללמד אתכם שיעור חשוב מריצ'רד ברנסון. מי שלא מכיר את ריצ'רד ברנסון, זה ממותג וירג'ן. ובשנת 1978, רק כדי שתבינו איזה טיפוס היה ריצ'רד ברנסון, טיפוס מאוד מאוד צבעוני ומיוחד, הבחור רצה לרכוש אי. האמת שהוא לא ממש רצה לרכוש אי, הוא יותר רצה להרשים את החברה שלו, זה הסיפור האמיתי. העניין שלא היה לו הרבה כסף בזמנו, השנה הייתה 1978, האי נקרא נקר, והאי הוא עמד למחירה במחיר של 6 מיליון דולר. עכשיו לא היה לו 6 מיליון דולר, אבל הוא רצה להשוויץ לחברה שלו שהוא כרגע במסע ומתן על רכישת אי, אז הוא נתן הצעה של 100,000 דולר. מן הסתם הצעה לא הגיונית של 100,000 דולר לעומת אי ששווה 6 מיליון דולר. אז מסתבר שלא היו אנשים שהביאו הצעות לרכוש את האי, וחזר אליו הבן אדם, אומר לו, תקשיב, המחיר שלך הוא לא הגיוני בכלל, אבל אני מוכן לסגור איתך ב-180,000 דולר. שמעתם נכון? במקום 6 מיליון דולר, 180,000 דולר. ריצ'רד ברנסון, מה שנקרא, אסף את החסכונות שלו, רכש את האי, ומאז הוא הבעלים של אי בשם נקר, שקנה אותו ב-180 במקום ב-6 מיליון. ומה המסר כאן? שבכל פעם שאתם נכנסים לעסקה, בכל פעם שאתם נכנסים למסע ומתן, תזכרו משהו אחד חשוב, את הלא כבר יש לכם, אבל אולי תשיגו כן. זאת אומרת שמה שאתם יכולים לעשות בכל עסקה, הגעתם לראות דירה, אתם מתאים לכם לקנות אותה ב-2.5 מיליון שקלים, מציעים אותה ב-3.5 מיליון שקלים, תגידו, מקסימום יגידו לכם לא, כי את הלא כבר יש לכם, הרי נכנסתם לעסקה הזאת מראש שהדירה היא לא שלכם. אז את הלא כבר יש, מקסימום תקבלו כן. האמת שזאת טכניקה גם למסע ומתן. אני יכול להגיד לכם שיש אנשים שמה שהם עושים, עושים פרייס דרופינג. הם פשוט בבת אחת מפילים, כמו מישהו שיכול להגיע נגיד לייעוץ עסקי ולהגיד, מה, במקום 3,000 שקל אני מוכן ב-1,000 להתחיל עכשיו. מקסימום מישהו בצד השני לא מיומן, נגיד לו, מה פתאום, פחות מ-2,000 אני לא עושה את זה. והופ, הוא חסך לעצמו 33% ממחיר העסקה, והוא קיבל ייעוץ במקום ב-3,000, ב-2,000. הטכניקה הזאת עובדת ממש ממש טוב, במיוחד על אנשי מחירות לא מנוסים או אנשים שלהוטים למכור את המוצר שלהם כי אין להם מספיק עבודה. כל מה שאתם צריכים לדעת זה שבכל מצב בחיים כשאתם מגיעים למשהו, צאו מנקודת הנחה, את הלא כבר יש לכם, אולי תקבלו כן. אז מה אם מציעים לכם משהו שהוא נשמע לכם גדול מדי אליכם? בין אם זה רכב או בין אם זה כל עסקה שאתם רוצים לעשות, או אפילו בחורה שאתם רוצים להתחיל איתה, או בחור שאתם רוצים לצאת, רוצות לצאת איתו, את הלא כבר יש לכם. מי יודע, אולי תקבלו כן. אז אני הייתי אלעד אדר, אנחנו נתראה בשיעור של מחר, ואם איכשהו אתם עדיין לא רשומים לשיעורים היומיים שלי ושל שנקל, אתם מוזמנים לשלוח לי פה הודעה, אנחנו נתייג אתכם, לרשום אתכם לשיעור שנשלח כל יום. שיהיה יום נפלא. ביי ביי.